מה קורה חברים? אני עם ליאון, יצא מגה פיג, מי שלא יודע, אז אני עושה לי אתגר. היום אנחנו הולכים לנסות לנצח את המגה פיג רק עם ליאון. דרך אגב, אני רוצה להגיע לפה בשביל לקנות את הציוד הזה עם ליאון. ויאללה, שביילון בהצלחה, התחלנו משחק כדור ברולר. וואי, קשה לבחור את ליאון במפה הזאת. שהיא תשים את... למה היא לא שמה בבל? בבל מאוד טובה למפה הזאת. לא אחי, יש להם יתרון. יואו. וואי, זה קשה כי בבל טובה למפה הזאת ולאון לא כל כך טוב בכלל יחסית לכדור ברולר. אז זה לא הכי רעיון חכם. וואי, אנחנו נראה לי נתחיל במפה ובמצב די רע, אבל למרות שמלודי הייתה יכולה לשים פה גול, היא החמיצה את זה. לא, אחי, דג הרג את שנינו. ויש לו את הנקניקיית קסם המעצבנת שלו. לא. מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? לא! התחלנו במצב רע. את הפאוור אפס. לא, לא, לא. אוף, הנקניקיה המעצבנת הזאת של דג. אי אפשר איתה, באמת. אומייגאד. והתקרבנו לשער. אנחנו התחלנו את המשחק הזה באמת במצב רע. אני גם צריך עוד קצת לנוח. לא, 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 לא. התחלנו את המשחק. מצב רע, סד ראשון. לא רע. וואלה, יצא לנו חיסול. מפה די טובה לליאון. נבחר את ליאון שלי. אוקיי. מה זה? חבר גדול לכל הברולרים יש. אוקיי, זה אנגלית. תודה. שתי הייפר צ'ארג'. באמת שזה הולך להיות מאוד קשה. יופי, לא בחרו את ליאון, אבל כן בחרו את פרימו, פז וג'יי סי. פז יהיה לנו די קשה, למרות שלא כל כך אולי. וואו! כן, יהיה לנו די קשה. אל פרימו וגם בז. 2-0. צו גרוע. 3-1. 4-1. 4-2. טוב. אנחנו במצב רע. איזו בעיה. טוב. הופה. טוב. וואי, לא, הוא הרג את שנינו. עשו לנו מהפך. וואו. 9. אנחנו מתים. איזה ילד. אנחנו מתחילים. זה מאוד ברע.
מאוד. אוי אוי אוי. פתח רק עם ליאון זה דבר די קשה. תחשבו, אני חייב כאילו... אסור לי מישהו אחר. רק ליאון. זה אתגר מאוד קשה וגם צלם וזה. זה גם מאוד קשה. תנו לייק וסתם למטה. זה לא קל כמו שזה כל נראה באמת שאני משקיע והאתגרים שאני עושה לכם הם הכי טובים שעולים לי בראש. אני גם רק יוטיובר מתחיל. אני רק כיתה ג' בן עוד מעט 9:30. מאוד יוטיובר מתחיל. אז בבקשה, תעזרו לי. כי ההורים שלי גם שיש לי דברים די קשים. אז בבקשה שימו לייק וסאב כדי לתמוך בי. זה מאוד עוזר לי. ואם אתם רוצים באמת שאני אמשיך עוד לצלם לכם, בשמחה אני אעשה את זה, אבל באמת שזה לוקח הרבה זמן, אז אני מאוד אשמח אם תשימו לייק סאב, כי באמת שזה לוקח די הרבה זמן לערוך, לצלם, לשים שירים, לעלות, לבחור, לעלות רעיונות. באמת שאתגר כזה לא נראה לי אף אחד עשה עוד. יש כאלה שעושים וניצחנו את זה. עוד ניצחנו תופסים יהלומים. כרטיס אחד. וואי. כדורבול. לא אותה מפה. חייבת להיות. אבל תר לי רק עם לאן. וואי. אני בבעיה. בעיה גדולה. אלא אם כן הבחור ישים את אתגר. תודה. יש לנו עוד סיכוי, אבל רוב סיכוי שהם יבחרו את בבל. אומייגאד. בחור קשה. יש פה מישהו עם קול חורש. בא לי לבדוק את השחקן הזה עם קול, אחרי זה גם וימו, ואז אני אסיים את הסרטון. מאמין. די. תעשה קרי. טוב, נתקע. 1-1. יאללה. מפה חריג. באמת שזה לא קל. אסור לי עוד. זה בסה. הבאתי מי שעשה, אבל לי להסיר אותו. איך הוא יצטרך? בואו רגע נבדוק, רציתי